שבוע טוב, שבוע טוב, שנה טובה. לקח לי זמן לעשות לכם סרטון. דבר ראשון, כי הייתי צריכה לעכל את כל מה שקרה לנו פה בחג. האוכל, ברוך השם, היה אוכל טעים והיה כיף, היה מקסים. אבל קשוח ביותר. ולנקות את הבית ולהשקיף את הילדים, להירדם, לישון, כי חשבתי שהם ישנו עד מחר, אבל כמובן שהם קמו אחרי שעתיים, אז שהולכת לנו לילה כיף וססגוני, ולהכין מלווה מלכה, ברור שאנחנו מכינים מלווה מלכה, חייב להכין מלווה מלכה, ואין לי מושג מה אני הולכת להכין. יש לי מושג, אבל אני לא יודעת איך אני הולכת לאכול את זה, אז אני הולכת להכין מלווח פיצה עם ביצה, סוג של מפגש השך כזה. חשבנו כבר להזמין משהו, אבל מה אפשר להזמין? תצחקו, בא לי סטייק. בא לי סטייק. אין לי סטייק עכשיו, אז אני לא מכינה סטייק, אבל מיין רק שמע איזה כמעט הקיע. אין לי בעיה עכשיו לאכול סטייק וצ'יפס, חופשי. בקיצור, אז אני עכשיו הולכת לעשות את הספורט היומי שלי, שהיה ככה בחופש ככה כמה ימים, מיום רביעי, רביעי, חמישי, שישי. איך אומרים, פרגנו לגוף, צריך להתחיל לחזור לריצות. אחר כך אני הולכת לעשות לנו מלווה מלכה, שעה 9:45. עשיתי ציפורניים בהדבקה, איזה כיף, זה לא עושה לי אלרגיה, אז אני מאוד מאוד מרוגשת. האמת, עשיתי לפני החג וזה נשבר לי בחג. עשיתי ביום, יום שלישי, זה נשאר לי עד יום, עד אתמול בעצם, עד אתמול זה נשאר לי סבבה לגמרי, עשיתי זה היום שוב, זה הדבקה, שיהיה לנו בהצלחה. וזהו, יאללה, מחר הולכים להגיע הרבה דגמים חדשים, לכבוד יום כיפור, לבנים, מהממים. אני אעלה את זה במשך הלילה לאתר, ויאללה, נתראה בסטורי ובחנות. ביי.